שכוח. אז ערב טוב עוד פעם. אנחנו בפעם הקודמת התחלנו פרק כ"ג, וזה פרק שבאמת, כמו כל הפרקים האחרים, אני אומר כל מיני סופרלטיבים, הכל פרק מחדש. האמת היא שכל אחד באמת משהו מרומם ונעלה. הפרק הזה מסביר למה אנחנו מקיימים מצוות. שזה נשמע לכאורה קצת טריוויאלי. למה מקיימים מצוות? הקדוש ברוך הוא אמר, אנחנו מקיימים מצוות. זה נכון, ודאי שזה נכון. אבל צריך להבין עד כמה הנושא של קיום המצוות הוא מרכזי בהווייתו של כל היקום, של כל הבריאה. הכל למעשה נשען על קיום המצוות של עם ישראל. שלנו, כל אחד בנפני עצמו. ואם כך, על מצוות שבמעשה, עוד בדרגה יותר גבוהה, זה מצוות שבמחשבה. וזה כמובן מזכיר לנו את מה שאמר האדמו"ר הזקן, פרקים ד' ה', על העניין הזה של תלמוד תורה כנגד כולם. למה באמת תלמוד תורה יותר גבוה כנגד כולם, כנגד כל המצוות המעשיות האחרות? למה? מה יש בו בתלמוד תורה שהופך אותו לכל כך גדול? במיוחד שיש מצוות אחרות שאמרו שקולה ציצית כנגד תרי"ג ושקולה שבת כנגד תרי"ג, אז איך זה מסתדר? כולם שקולים נגד תרי"ג, זה לא יכול להיות. ותלמוד תורה כנגד כולם, איך זה מסתדר כל המשוואות האלה? לכאורה זה משוואות ללא פתרון. אז זה דיבר על זה האדמו"ר הזקן שם בפרק ה', ודיברנו על זה בזמנו, ועכשיו ככה בסיבוב אנחנו נגיע לזה בעזרת השם, לאותו עיקרון בהמשך הפרק. אבל הדבר שבאמת בעזרת השם אולי נצליח להתרומם ולעלות, זה שאחרי שנלמד את הפרק הזה, נקבל אולי יותר חיות בעשיית המצוות. שנבין מה קורה כשאנחנו עושים מצווה, ואולי נעשה אותה יותר בחיות. נבין מה, באיזה דברים נוראים אנחנו פועלים במעשה המצווה. שזה לא, אוקיי, אתה מניח תפילין, טיק טיק טיק, הלוך, טיק טיק טיק, חזור. יאללה, נגמר, שלום. רצים כמו חץ שלוח, כל אחד למלאכתו. כן? זה לא, זה צריך להפוך את היוצרות. זה להתחיל להסתכל על דברים אחרת. נכון, ודאי צריך לעבוד, שיש ימים תעשה מלאכתך. אבל כשאתה כבר יושב בבית הכנסת, או בכל מקום אחר, או בבית, לא משנה איפה, ועושה מצווה, דחיל קום, תעשה את זה כמו שצריך. אל תיתן למחשבות לרוץ לכל הכיוונים, כדברי השיר הידוע. כן? תתרכז במה שאתה עושה. עוד פעם אני אומר את זה לא לכם, אני אומר את זה לעצמי. אני הראשון שיודע כמה זה קשה, כמה זה הרבה פעמים לא מצליח. כן, המחשבות כן רצות להם. אבל ברגע שמבינים קצת איזה דבר גדול ועצום עומד על העניין הזה של קיום המצוות, אז ודאי שזה צריך לעורר אצלנו עוד קצת רצון, קצת יותר עמל, להתאמץ קצת יותר. אז בעזרת השם, גם אם זה לא יהיה התקדמות מטאורית, אבל כמו שאמרנו, התקדמות תמיד היא בהליכה. העיקר לא להפסיק ללכת, כל הזמן להתקדם. אומר פה האדמו"ר הזקן בתחילת פרק כ"ג, כן, ואם כל הנזכר לאל. זאת אומרת, מה זה לאל? כל מה שראינו בפרקים הקודמים, כ"א, כ"ב. ראינו את כל העניין של הצמצום וההסתר האלוקי, כן, שבדיבור האלוקי. שהדיבור האלוקי למעשה ברא את העולם, אבל הוא ברא את העולם תוך כדי צמצומים, כדי להסתיר את עצמו, למרות שאנחנו יודעים שמלוא כל הארץ כבודו. כן, עד שייתכן מצב שעליו דיברנו בשלהי פרק כ"ג, שיש עניין של הקליפות והסמך א', שמקבלים את חיותם מהקדוש ברוך הוא וכופרים בו. אז אני נותן להם את חיותם בבחינת אחוריים, כמו שלא מבחינת פנימיות הקדושה, אלא מבחינת אחוריים, ולכן זה נקרא בשם אלוקים אחרים. עכשיו, הפרק הזה מדבר על ההופכי של מה שראינו עד עכשיו. אם עד עכשיו דיברנו על כל ההסתר של הקדוש ברוך הוא בעולם, אז המקום שבו הקדוש ברוך הוא הכי גלוי מבחינת פנימיות הקדושה האמיתית, זה בתורה ומצוות. שם יש את הגילוי
של פנימיות הקדושה. והוא אומר כאן, עם כל הנזכר לעיל, יובן ויבואר היטב בתוספת באור מה שאמרו בזוהר, דאורייתא וקודשא בריחו כול אחד. דיברנו בשבוע שעבר, בעזרת השם, על הזוהר. כן, דיברנו על הנפלאות, קדושת ספר הזוהר. אז הנה, יש לנו פה זוהר חלק א', כן, שאומר שם מאמר, שהוא לכאורה לא מובן. מה זאת אומרת? אורייתא וקודשא בריחו כול אחד? איך זה יכול להיות? בסדר, הקדוש ברוך הוא כתב את התורה. הקדוש ברוך הוא נתן את התורה. הקדוש ברוך הוא, כן, הוא זה שיצר את התורה, הסתכל בתורה וברא עלמא. בסדר, אבל איך אתה יכול להגיע מכאן ולהגיד שלמעשה אורייתא וקודשא בריחו זה חד? זה אותו דבר. איך אפשר להגיע לזה? ובתיקונים, בתיקוני הזוהר, בגלל שזה כתוב? כן. והקדוש ברוך הוא כאילו... כן, זה כאילו חיצוני, יש את התורה ויש את הקדוש ברוך הוא, איך אתה יכול להגיד שזה אחד? ודיברנו גם על העניין של התיקונים, בתיקוני הזוהר, פירשו דרמ"ח פיקודין, אינון רמ"ח איברין דמלכה. כן, זאת אומרת, רמ"ח פיקודין הכוונה היא לרמ"ח מצוות עשה, הם כמו רמ"ח איברים של המלך. המלך העליון, הקדוש ברוך הוא. זה גם ביטוי בלתי נתפס. רמ"ח פיקודין, רמ"ח איברים דמלכה. אולי יש רמ"ח מצוות עשה, וזה כנגד רמ"ח איברים של המלך, המלך העליון, הקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? אלא, מסביר פה בעל התניא לפי שהמצוות הן פנימיות רצון העליון וחפצו האמיתי. הרי יש פה שני דברים שאנחנו יודעים אותם בוודאות. כל מה שקיים בעולם קיים רק מכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתקיים. עכשיו מותר לנו לשאול שאלה, כי המדרש אומר, התהווה הקדוש ברוך הוא לעשות לו דירה בתחתונים, בגלל זה הוא ברא את העולם. אז אם נשאל למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הוא אומר, הארי הקדוש, זה אחת השאלות, אולי השאלה היחידה שאין עליה ממש תשובה. כי הוא התהווה, מה זאת אומרת הקדוש ברוך הוא רצה? זה אנחנו לא מבינים. חז"ל אמרו, אנחנו מדקלמים את זה. אבל להבין מה זה בדיוק התאווה, איך יכול להיות תאווה אצל הקדוש ברוך הוא, זה אנחנו לא מבינים. כי לפני כן היה חסר לו משהו, אז עכשיו, ברא את העולם, עכשיו בא שקט, מנוחה ליגע. זה לא, ברור שזה שטויות, זה לא, אי אפשר לתפוס את זה בצורה כזאת. לכן, הדבר הזה אנחנו לא ממש מבינים אותו על בוריו, מה שאנחנו כן מבינים, זה שהתאווה של הקדוש ברוך הוא הייתה מה? לעשות לו דירה בתחתונים. זאת אומרת, שהתכלית של כל בריאת העולם, זה כדי שיבוא עם ישראל פה ויקיים מצוות. זה הרצון האמיתי, הפנימי של הקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא אומר פה. המצוות הן פנימיות רצון העליון וחפצו האמיתי. זאת אומרת, המילים פה בספר התניא הן מדויקות ביותר, כל מילה פה שקולה מאוזניים. שאומר פה האדמו"ר הזקן שהמצוות הן פנימיות רצון העליון, זאת אומרת שיש גם חיצוניות רצון העליון. ואם יש חפצו האמיתי, אז יש גם חפצו שהוא לא כל כך אמיתי. מה זאת אומרת? איך אפשר לעלות על הדעת דבר כזה, חפצו לא כל כך אמיתי? מה זה? לא. זה מה שלמדנו בפרק הקודם. שיש לקדוש ברוך הוא את חפצו האמיתי, בשביל זה הוא ברא את העולם. עכשיו, הוא ברא את העולם בסדר. אז הציר המרכזי שבשבילו הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. ובשביל התורה שגם נקראה ראשית. כדי שיבואו עם ישראל, ילמדו תורה ויקיימו את התורה, את מצוות התורה. בשביל זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זה פנימיות. אבל מסביב לזה בונים עוד ועוד מה שנקרא מערכות תומכות. יש ביטוי, כן, בצה"ל זה נקרא מערכות תומכי לחימה. יש את הלוחמים ויש תומכי לחימה. כן, מה זה החייל הכי גדול בצבא ההגנה לישראל? עם הכי הרבה אנשים. מטבח. מה?
לא. איזה חיל הכי גדול? החייל הכי גדול זה חיל האוויר. חיל האוויר יש הכי הרבה חיילים. אתה מסתכל, כמה טייסים יש שם? אפילו מזלתי, אבל יש גם היום את כיפת ברזל, גם כולם ביחד, קח את כולם ביחד. כמה יש שם לוחמים ממש? 10%. בערך 10%. 90%. זאת אומרת, 90% זה תומכים. זה המעגל התומך, אבל בלי ה-90 האלה אי אפשר להחזיק את ה10. מצד שני, ה10% האלה, זאת הסיבה למה מחזיקים את כל ה-90. זה מה שהוא אומר כאן. יש בעולם כל כך הרבה תופעות, כל כך הרבה עניינים. מה להם ולקיום מצוות? זה לא נראה הקשר. זה אותם 90% שמחזיק, הקדוש ברוך הוא מחזיק אותם, לא כי הוא צריך אותם. לא כי זה הרצון שלו. הוא מחזיק אותם כי הם תומכי לחימה. הם אלו שמחזיקים פה בצורה כזו או אחרת, שלא תמיד אנחנו מבינים, הם מחזיקים את קיום המצוות של עם ישראל. כמו שאמר בפרק הקודם, בשביל מה יש את האלוקים אחרים? הוא זורק להם ככה כלאחוריו, זורק להם את החיות שלהם. אם ככה הוא לא רוצה אותם, בשביל מה הוא מחזיק אותם? אז אמרנו שזה בשביל האתגר שלנו בעניין הזה. אם לא יהיה עניין של היצר הרע, לא עניין של נפש בהמית, לא יהיה את הסמך א', לא יהיו קליפות, אז על מה נקבל שכר? אז כל הדברים השליליים האלה זה הכל תומכי לחימה, זה הכל מערכות תומכות. זה תומך בציר המרכזי, בנקודה הפנימית, שזה רצונו הפנימי האמיתי של הקדוש ברוך הוא, שהעם ישראל יהיה פה, יקיים תורה ומצוות, ילמד תורה, ועל ידי כך אנחנו בלבד, יכולים לעשות לו כאן דירה בתחתונים. לקדוש ברוך הוא. זה התכלית של הכל. הכל עומד על זה. אז יש פה המון מציאויות, אפשר לראות פה עמים גדולים, אפשר לראות מעצמות, אפשר לראות את כל כוכבי הלכת, מערכת אסטרונומית בלתי נתפסת, יקום אינסופי, אפשר לראות טכנולוגיה מפוארת, מדע שמתקדם בצעדי ענק, כל כך הרבה עמים, יבשות, שערות, צונאמים, רעידות אדמה, אפשר לראות פה הכל, איזה עולם סוער, איזה עולם גדול, איזה עולם מדהים, עולם נפלא. בשביל מה כל זה? בשביל עם ישראל. הכל בשביל עם ישראל. כן, כמו שאמר בזמנו, הרב מפונוביץ', כן, שהרוסים הלכו ועמלו לסלול מסילת ברזל, שבערך 5,000 קילומטר, מאירופה, תעבור דרך כל רוסיה, לא בטוח שהגיאוגרפיה כל כך מדויקת, כן, שם תעבור דרך רוסיה, אסיה וזה, תגיע בסוף קרוב לסין. אז אמר הרב מפונוביץ' שכל המאמץ האדיר הזה לסלול מסילת הברזל 5,000 קילומטר, זה כדי שבחורי ישיבת פונוביץ', ישיבת מיר, במלחמת העולם השנייה, יוכלו להימלט משם, מאימת הכובש הנאצי. אז הם באמת עלו על הרכבת, נסעו 5,000 קילומטר והגיעו לסין. כן? יש את המשל על ידוע, על אותו מלך שבנה ארמון גדול, והיה לו סייעתא דשמיא, בנה ארמון. כן, יום אחד הלך שם איזה תלמיד חכם אחד, היה שמש קופחת, והוא עצר כמה דקות בשביל להינפש ככה בצילו של הארמון. הייתה שם חומה גבוהה, הטילה צל גדול, אז הוא הלך ונח שם, הוציא משניות, התחיל ללמוד, ישב שם בצילו של הארמון, בצילה של החומה, נפש שם כמה דקות, ואחרי זה קם והמשיך ללכת. ספר הסיפור, אחרי שהוא קם, החומה נפלה. למה? הקדוש ברוך הוא החזיק את החומה הזאת, כדי שכשיבוא לשם אותו תלמיד חכם וירצה צל, יהיה מה שייתן לו צל. ברגע שהוא הלך, החומה הזאת היא עשתה את שלה, אין לה שום זכות קיום יותר. אז החומה נפלה. אז לא תמיד אנחנו מסוגלים לראות את זה, אבל אנחנו צריכים להבין שהתכלית של כל מה שקורה בעולם, הכוונה הפנימית של הקדוש ברוך הוא, זה קיום המצוות פה בעולם הזה, על ידי עם ישראל, העם הנבחר. וזה, הרצון הזה, כמו שהוא אומר כאן, כן, הרצון אלינו וחפצו האמיתי, המלובש בכל העולמות העליונים והתחתונים להחיותם. מילא היינו אומרים, אנחנו מבינים שהעולם, מה שאנחנו עושים פה, זה מחזיק את העולם הזה.
כן, את העולם התחתון, מה שיש פה. זה טוב, נניח, לא הבנו, אבל נניח שהבנו. רצה לעשות לו דירה בתחתונים, אז בתחתונים, בעולמות התחתונים, אנחנו מבינים, בסדר, הכל פה פנימיות הרצון, שאנחנו נשב ונקיים, נלמד תורה, ונשמור תורה ומצוות. בסדר. מה עם העולמות העליונים? יש הרי רבבות של עולמות עליונים. אומר, זה שם, זה לא אנחנו, שם אין לנו נגיעה. זה עולמות עליונים. אומר הוא בעל התניא, לא. כל העולמות, לא רק התחתונים, גם העליונים, כולם קיימים, הקדוש ברוך הוא מחזיק אותם רק במה שאנחנו עושים פה, מעשה המצוות, שאנחנו עושים כאן בעולמות התחתונים. זה מחזיק את כל צבא השמיים. כל העולמות העליונים. רבבות של עולמות וצמצומים. אנחנו מכירים עולם העשייה, עולם הבריאה, עולם היצירה, הבריאה, עולם האצילות, וכל אחד מהם מתחלק, רבבן עולמות שונים. כן, ויש כל מיני ספירות של ספירות, בתוך ספירות, כן, כל מיני מימדים אינסופיים כאלה. זה גבוה מאוד, אנחנו מאוד מתפעלים מזה. אין מה להתפעל. זה הכל קיים בשבילנו. כל הדבר הזה קיים בשבילנו. רצונו האמיתי המלובש בכל העולמות העליונים והתחתונים להחיותם. כי כל חיותם ושפעם של כל העולמות, גם עליונים וגם תחתונים, תלוי במעשה המצוות של התחתונים כנודע. בעולמות העליונים אין מצוות. אי אפשר לקיים מצווה שם למעלה. אז מה מחזיק את כל העולמות העליונים? קיום המצוות פה למטה. יפה שעה אחת של תשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי העולם הבא. למה? כי עם המצווה, השעה הזאת, אתה בונה את העולם שלך לעולם הבא, מההתחלה ועד הסוף, העולם הנצחי, בזכות שעה אחת. וכמו שאמרנו, מה? האדם הופך למקיים? מה זאת אומרת למקיים? את העולם? הוא מקיים את העולם, ודאי. כמו שהקדוש ברוך הוא מקיים. כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. ברגע שהוא מקיים מצווה, הוא מקיים את העולם. ושמענו, אולי בריתי אומר עליי, לחוקות שמיים אז לא שמתי. זאת אומרת, העולם היה חוזר לתור. אם ישראל לא היו מקיימים את התורה, לא לומדים תורה, העולם היה חוזר לתור. אין סיבה להחזיק אותו. מה צריך להחזיק עולם, אם הוא לא ממלא את יהודו? או כמו שכבר הזכרנו, לא פעם ולא פעמיים, כמו שהיה אומר האדמו"ר הזקן, דע מה למעלה ממך. זה היה קורא את זה, דע מה למעלה, זה ממך. דע מה למעלה, ממך, סימן קריאה. זה צריך לדעת את זה. כל מה שלמעלה זה ממך. בא נפש החיים, רב חיים מוולוז'ין, הוא מעריך בזה מאוד. תאר שם, אומר, אם בן אדם היה יודע איזה דברים עצומים תלויים ביד שלו שעושה מצווה, אז הוא היה עושה את זה הרבה יותר בחרדת קודש, את מה שהוא עושה. כן? זאת אומרת, יש בעולם הזה הרבה מאוד דברים. יש הרבה דברים, אבל הנקודה היא שלכל הדברים האלה יש תכלית אחת מרכזית, וכל השאר זה מסביב. כן, אם משל למה הדבר דומה, כן, נניח שמישהו רוצה לבנות בית, כן? אז בשביל לבנות את הבית הזה צריך לעשות הרבה דברים, כן? צריך לנקות את המגרש, וצריך להרוס אולי איזה בית ישן שנמצא שם, וצריך להביא לשם הרבה בלוקים, וצריך להביא קבלן, וצריך להביא פועלים, וצריך לעשות פיגומים, וצריך לעשות יציקה, וצריך להשיג רכבים, וצריך להביא ברזלים, הכל צריך. עכשיו אתה שואל שם, אתה מאדם, תגיד לי, מה, אתה באמת רוצה ברזלים? אתה רוצה פועלים? אתה רוצה פיגומים? אתה רוצה להרוס את המבנה? לא, זה הכל נועד לשרת כדי שבסוף יהיה פה בית. הרצון הפנימי זה שיהיה פה בית. עד אז יש את הרצון החיצוני, שזה שיהיה מגרש נקי ושיהיו פיגומים ויהיו ברזלים ויהיו פועלים ויהיה קבלן. זה הכל רצון גם, אבל זה הכל רצון חיצוני. למה? כי הוא נועד לשרת מטרה אחרת לגמרי, כדי שבסוף יהיה בית. אותו דבר גם מה שקורה כאן. כל מה שקורה בעולם, זה הפיגומים, זה הפועלים,
זה הקבלן, זה הכל מסביב. הכל נועד לשרת כשבסופו של דבר הם כולם מכשירים, הם כלי עזר למימוש הכוונה הפנימית האמיתית של הקדוש ברוך הוא, שזה שיהיה פה עם ישראל שיקיים תורה ומצוות. הוא באמת אומר את זה, כל חיותם ושפעם של כל העולמות, עליונים ותחתונים, תלוי במעשה המצוות של התחתונים כנודע. ונמצא שמעשה המצוות וקיומן הוא לבוש הפנימי לפנימית רצון העליון. זאת אומרת, כל העולמות הם בסך הכל לבוש, כן? משהו חיצוני, כן? מעשה המצוות וקיומן, כן? זה הדבר הקרוב ביותר, האמיתי ביותר, שבו למעשה באה לידי מיצוי ומימוש הכוונה האלוקית שבבריאת העולם. המצווה היא הביטוי לפנימיות הרצון העליון. המצווה היא ביטוי למה שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה שיהיה פה בעולם. כל השאר לא מעניין אותו. כל השאר זה ה-90% התומכים. שממעשה זה נמשך אור וחיות רצון העליון להתלבש בעולמות. כלומר, באותו זמן שבן אדם מקיים מצווה, הוא מושך את האור האלוקי מלמעלה לכל העולמות בזכות קיום המצווה שלו. המצווה הזאת מביאה את האור האלוקי לכל העולמות. למה? כי זה מה שמקיים את אותה כוונה הפנימית של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם. ולכן נקראות המצוות אברי דמלכה. כן, כמו שראינו בתיקונים. נקרא אברי דמלכה, כלומר אברי המלך, כן, רמ"ח מצוות של המלך. כלומר, שהמצוות דרך משל, הוא אומר כאן, כמו שאברי גוף האדם הם לבוש לנפשו. כן, כי מיד שעולה ברצונו של אדם לפשוט ידו או רגלו, הן נשמעות לרצונו תכף ומיד. בלי שום ציווי ואמירה להן ובלי שום שהיא הכלל, אלא כרגע ממש כשעלה ברצונו. כך דרך משל החיות של מעשה המצוות וקיומן הוא בטל לגמרי לגבי רצון העליון המלובש בו, ונעשה לו ממש כגוף לנשמה. זה דבר מורכב, מה שאומר פה האדמו"ר הזקן, כל הדברים. אבל הוא אומר פה, למה המצוות נקראות בשם אברי דמלכה? הוא אומר, זה מגדיר במידה מסוימת את יחסי הגומלין. בין המצוות לבין הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. זה מדהים. מה? אנחנו מקיימים את רצון השם. כן. כמו שבן אדם רוצה לקחת את זה, זה רצונו לקחת את זה. בדיוק. אז אנחנו כשמברכים, קיימנו את אותו רצון. בדיוק, נכון מאוד. נכון מאוד. נכון מאוד. אבל הוא לא הבין את זה. מה? הוא לא מבין את זה עכשיו, אני שומע נכון. למה לא? כי הוא אומר, איך זה יכול להיות שזה אותו דבר? לא, הוא אומר שככה זה. עכשיו אנחנו מבינים שככה זה. זה הדרך משל שהוא אמר. כן, בדיוק. נכון, זה הדרך משל. כלומר, זה המשל שהוא מביא פה. הוא אומר, אברי גוף האדם, זה לבוש לנפשו. מה המשמע? מה זה המשמע שהם לבוש לנפשו? אז הוא מסביר. הוא אומר שהרי הם בטלים לגמרי אליה מכל וכל. זאת אומרת, אברי הגוף הם בטלים לגמרי לנפש. כן? לאברי הגוף אין רצון משלהם. אין להם ישות משלהם. הם בטלים ומשמשים את מה שהנפש רוצה. מאיפה אתה יודע? אולי יש פה שתי מערכות. כל אחת יש לה רצון משלה, ויש מערכת אחת שמעבירה את הרצון למערכת השנייה, והיא, אם היא רוצה, היא עושה, אם היא רוצה, היא לא רוצה, היא לא עושה. אולי זה ככה. הוא אומר, זה לא. הוא מסביר, כי מיד שעולה ברצונו של אדם לפשוט ידו או רגלו, הן נשמעות לרצונו תכף ומיד. בלי שום ציווי ואמירה להם, בלי שום שיהיה כלל, אלא כרגע ממש כשעלה ברצונו. זאת אומרת, אם האדם רק צריך, הנפש צריכה רק לרצות, ולצוות על האיברים של הגוף, והם מיד עושים את זה, כן? למשל, אני פה מנפנף חופשי עם היד, כן, בדקות האחרונות, כן?
אז אני לא אומר, יד, תזוזי, והיד לא אומרת לי, רגע, אולי לא בא לי עכשיו, תגיד עוד פעם. תשכנע אותי למה אני צריכה לזוז. אין תהליך מהסוג הזה. היא עושה מיד. זאת אומרת שהיד בטלה לגמרי לנפש. אם היד עושה באופן מיידי, אוטומטי, ללא שיהוי, ללא שום עיכובים, ולא שום טענות ומענות, את מה שאני אומר לה, את מה שהנפש אומרת, סימן שהיא בטלה לנפש לחלוטין. כן? זה, הוא אומר כאן, גם המשל, כן, משל החיות של מעשה המצוות וקיומן, הוא בטל לגמרי לגבי רצון העליון המלובש בו, ונעשה לו ממש כגוף לנשמה. כל הבעיה שבנמשל יש את הסירוב הזה. מה? לא עלינו. בנמשל? בנמשל יש את הסירוב. איזה סירוב? שפה במשל אין כזה דבר שאני צמא ואני לא שותה. אני אומר למוח שלי, תיקח את הכוס מים הזה, ואני כן לוקח אותו. נכון. אבל בנמשל, לא עלינו, יש מצב ש... הבנתי שהוא לא יגיד. כן, לא, זה לא שהוא אומר, הוא מצוין. לא, אבל הוא אומר זה... הוא אומר שזה לא לגמרי אותו דבר. לא. כן, נכון, אבל קודם כל אנחנו יודעים שלא כל משל בדיוק כמו הנמשל. כמובן. ודבר שני, זה ככה זה אמור להיות. תכף נבהיר את הנקודה הזאת. אבל בכל מקרה, מה שהוא אומר כאן, כי אם זה כן היה קורה אוטומטי, אז עוד פעם אנחנו חוזרים לאחורנית, לשאלה איפה השכר. כן, זה כבר עברנו, בשביל זה חלק מהמערכות התומכות, זה כדי להפריע לנו. כן, אבל זה לא בגלל שאנחנו לא רוצים. אנחנו רוצים, בדיוק כמו שהיד רוצה. אלא שיש משהו שמפריע. אבל זה לא היד, זה הפרעות חיצוניות. לכן המשל פה הוא כן כמו הנמשל, אבל הוא צריך למלא גם הוא תכלית מסוימת. כן, אז זה מה שהוא אומר פה, שהדרך משל החיות של מעשה המצוות וקיומן, הוא בטל לגמרי לגבי רצון העליון המלובש בו, ונעשה לו ממש כגוף לנשמה. כן, זאת אומרת שהמצוות, כמו שאמרנו, זה הרצון הפנימי, האלוקי, האמיתי. ונכון, שיש בעולם גם דברים אחרים. מעשים אחרים, מערכות תומכות, כמו שקראנו לזה, אבל כל זה, זה רק לבושים. לבושים חיצוניים, שבטלים לגמרי לרצון של הקדוש ברוך הוא, בדיוק כמו שאיברי הגוף בטלים לנפש או לנשמה שמלובשת בהם. זאת אומרת, אין להם שום, יש להם תכלית, אבל אין להם שום רצון. נדמה להם שיש להם רצון, אבל אין להם שום רצון. הם צריכים לעשות את מה שהקדוש ברוך הוא אומר. והוא ממשיך ואומר, וכן הלבוש החיצון של נפש האלוקית שבאדם, כן? המקיים ועושה המצווה, שהוא כוח ובחינת המעשה שלה. הוא מתלבש בחיות של מעשה המצווה ונעשה גם כן כגוף לנשמה לרצון העליון ובטל אליו לגמרי. זה פרק מבוא, לא הפרק כולו, אלא השורות האלה שקראנו עכשיו, זה מבוא להסביר את הדרגה העצומה שאבותינו היו בה, שנקראו בשם מרכבה לשכינה. מרכבה משמעותה כמו מרכבה שהיא בטלה לגמרי לרצונו של הרוכב. אין לה שום רצון משלה, כלום. זו הייתה מדרגתם של אבותינו. ואנחנו, כמו שלמדנו, ירשנו את זה מהם, בגנים. זאת אומרת, היכולת קיימת אצלנו גם. אבל יש כל מיני מניעות, יש כל מיני עיכובים. זה חלק מההתמודדות. אבל ברגע שבן אדם כבר עושה את מה שצריך, אז הוא בטל לגמרי לרצונו של הקדוש ברוך הוא, וכמו שהוא מתאחד, או מתמזג לתוכו. מתמזג לתוך הקדוש ברוך הוא, כי כבר אמרנו, שאורייתא וקודשא בריך הוא חד. אז זה מה שהוא אומר, שהלבוש החיצון של הנפש האלוקית שבאדם, המקיים ועושה המצווה, כן, הידיים, הרגליים שלו, זה הלבוש החיצון,
האיברים, שהוא מקיים ועושה המצווה שהוא כוח ובחינת המעשה שלה. כן, זאת אומרת, הנפש האלוקית, יש לה את שלושת הלבושים הידועים, כן, שזה המחשבה, דיבור ומעשה, כמו שראינו גם בהרחבה בפרק ד', למדנו את זה בתניא. זה מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. זה 3 לבושים. המחשבה זה הלבוש הכי פנימי, אחרי זה מגיע הדיבור, הוא הלבוש האמצעי, ואחרי זה המעשה הוא הלבוש החיצון. ולבוש המעשה, כן, שזה הרי, כשאנחנו מדברים על עשיית המצווה, אז זה בן אדם עושה את המצווה עם כוח המעשה, זה הלבוש החיצון. הוא מתלבש בחיות של מעשה המצווה, ונעשה גם כן כגוף לנשמה לרצון העליון, הוא בטל אליו לגמרי. זאת אומרת שכשם שהאיברים של הגוף, אתה עושה את רצונו כבר. כן, כן, הם מבטאים את הרצון של הנפש, ובטלים לגמרי לרצונה של הנפש, לא כאיזה מכשיר חיצוני, אלא כהוויה פנימית. זה חלק מהנפש. אותו אדם שעושה את המצווה, אז הוא גם מבטא את פנימיות הרצון האלוקי בעולם הגשמי. וזאת אומרת שהוא, באותו זמן שהוא מקיים את המצווה, הוא הופך להיות לחלק מהמצווה. אז אם הוא חלק מהמצווה, אז הוא אותו איבר שבטל לנפש. או בנמשל, הוא בטל לגמרי לגבי הרצון האלוקי שפועל בו, ושבגללו, בכוח הרצון הזה, הוא עושה את המצווה. זאת אומרת שהוא ממש מתחבר לתוך המצווה. ועל כן גם אברי גוף האדם, המקיימים המצווה, שכוח ובחינת המעשה של נפש האלוקית מלובש בהם, בשעת מעשה וקיום המצווה, הם נעשו מרכבה ממש לרצון העליון. כן? זאת אומרת, בואו נקרא את זה עוד פעם, על כן גם אברי גוף האדם, המקיימים המצווה, שכוח ובחינת המעשה של נפש האלוקית מלובש בהם, בשעת מעשה וקיום המצווה, הם נעשו מרכבה ממש לרצון העליון. מה זה מוסיף לנו זה? כי אמרנו, רצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים איפה הוא נמצא, הוא בפנימיות של הקדוש ברוך הוא, גם לא יודעים מה זה. כן. אבל מה זה הרווחנו בשעה שהוא אמר, שאותו הרצון הוא יצא מאיזה מקום והפך להיות מרכבה? לא, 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 הוא לא יצא מאיזשהו מקום. הרצון של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים מהו. שעשה את המצוות. זה המצוות. קיום בתורה והמצוות. אמרנו שהמצוות זה פנימיות רצונו, זה הרצון הפנימי של הקדוש ברוך הוא. נגיד והכוונה הפנימית. הרצון הזה הוא בפנימיות של מה שנקרא הקדוש ברוך הוא, ולא אכפת לנו מה זה. זה המצווה. זה הרצון. זה הרצון. זה הרצון. עכשיו, הרצון, אנחנו הופכים להיות מרכבה לרצון הזה. נכון מאוד. מבצעים אותה. בדיוק ככה. זה מבצעים את המצווה. אנחנו מדברים, לא מרכבה. לא, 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 לא בשכל. כאילו קיבלנו את הרצון וקיימנו אותו. קיימנו אותו באופן שמקיימים אותו אברי הגוף כשהנפש אומרת לקיים.